ואחרונה חביבה יונת רוטמן, שהייתה סטודנטית שלי באוניברסיטת חיפה. איפה היא? אוקיי. כן, אני יודעת, וגם הייתה אסיסטנטית שלי בלהקת אסקסטה. מה פה כתוב על קירות החיים שלה? הנה, בוגרת האולפן למחול מטה אשר בקיבוץ געתון, היא בעלת תואר ראשון בספרות ובתיאטרון מאוניברסיטת חיפה, ותואר שני בתיאטרון מאוניברסיטת תל אביב. בימים אלו הגישה עבודות הדוקטורט שלה, ראשית התפתחות המחול האמנותי בארץ ישראל של מי? של יונת רוטמן. בשנים 1920-51 פרסמה מאמרים בכתב עת מחול עכשיו, מאמר בספר רב קוליות, מרכזת מגמות מחול, ונחכה לדוקטורט. כל טוב. בשנת 1939, 4 שנים בלבד לאחר עלייתה של גרטרוד קראוס מווינה, עיר הולדתה, היא יצרה מהשראת נופי הארץ החדשה את מחרוזת הריקודים בשמי נוף ארץ ישראלים. למעט תמונה בודדה שניתן לשייכה לריקוד, זאתי התמונה הזאת ואני אחר כך אדבר עליה יותר בהרחבה, תוכניות מהריקוד ומספר ביקורות, לא נשאר תיעוד אחר ממחרוזת זו. מתוך העדויות המעטות על הריקוד, צדה את עיניי ביקורתה של המשוררת לאה גולדברג, ששימשה אז כמבקרת מחול מטעם עיתון דבר, אשר כתבה, רשמי נוף ארץ ישראלים, כמה טוב שאין בהם אף שמץ, שמץ של מזרחיות זולה, כמה יושר בריקוד זה, זו התרשמות של אדם הבא מן החוץ, והנושא בתוכו געגועים לנוף אחר. כיום, איננו יכולים לבחון את הריקוד וגם לא את טיבה של הביקורת שנכתבה עליו. אולם לי נראה שגרטרוד קראוס, שגולדברג, שכמו קראוס נעקרה בעל כורחה מאירופה בשנת 1935, זיהתה שבתוך הנוף הארץ ישראלי החדש של קראוס מסתתר געגוע לנוף אחר ולתרבות אחרת שנמצאים אי שם באירופה. ייתכן שגולדברג, בעת שהתבוננה בקראוס, יתרה אצלה את אחד המוטיבים המרכזיים שיוחסו לגולדברג עצמה והיא כינתה אותו בשירה המפורסם האורן, כאב שתי המולדות. כפי שאראה כאן, כאב זה שנחשפתי אליו באמצעות ביקורתה של גולדברג בשירה האורן שהובאו בהמשך במלואם, הם מפתח מרכזי בעיניי להבנת יצירתה וחייה של קראוס, שהייתה קרועה כל ימיה בין שתי יבשות ושתי תרבויות שונות, זו האירופאית וזו הארץ ישראלית. קראוס הגיעה לארץ בגיל 35 לאחר שכבר פיתחה קריירה מפוארת באוסטריה ומחוץ לה. ההחלטה לעלות לארץ ב-1935 הייתה קשה והתקבלה לא ממניעים ציוניים אלא מכורח המציאות לאחר עליית הנאצים לשלטון ב-1933 ולאחר התגברות גילוי האנטישמיות בארצה. את שנתה האחרונה בווינה היא תיארה כתחושה של בגידה ושל זרות, כאשר לא יכלה להבחין מי מבין האנשים שהכירה היה קומוניסט ומי חבר במפלגה הנאצית. על רקע תחושה זו, היא ארזה את מטלטלי המעטים והגיעה להשתקע בארץ. בניגוד לפעמים הקודמות בהן הגיעה לכאן במסגרת סיבוב ההופעות שערכה ב-1931 וב-1934, הפעם לא חיכה לה אף אחד על הרציף וגם לא על הבמה. קראוס נאלצה לפלס את דרכה אומנותית תוך התמודדות עם קשיים ומכשולים רבים. התארותה בארץ הייתה תהליך מורכב. היא החלה להיטמע ולקלוט בגופה את נופי הארץ ואת תרבותה, תהליך שהחל אצלה עוד באירופה לאחר שחזרה מביקורה הראשון בארץ. תהליך ההיטמעות היה מלווה מצד אחד בתחושת זרות חריפה להוויה ארץ ישראלית וגעגועים לתרבות האירופאית ממנה באה, ומצד שני ביכולת נדירה לקלוט, להכיל ולהציג באמצעות גופה את ההוויה שכל כך הייתה לזרה. לקונפליקט בין הזרות והשייכות שעומד בבסיס מה שקניתי כאב שתי המולדות, היה ביטוי לא רק בגוף אלא גם בשפת דיבורה. לדברי גיורא מנור, כדי להבין את דיבורה של קראוס היה צריך להיות בקיא בשלוש שפות, גרמנית, אנגלית ועברית. עד סוף ימיה בארץ היא דיברה עברית משובשת, מטובלת בביטויים ובמשפטים מגרמנית ומאנגלית. כאשר מבקשים לבחון את המאבק בריקודה בין תחושת הזרות והשייכות ביחס להוויה הארץ ישראלית, נראה שהנושא מורכב. זאת לנוכח העובדה שתחושת הזרות מהווה חלק בלתי נפרד מיצירתה של קראוס,
ואין לה בהכרח קשר למעבר שעשתה קראוס בין שתי היבשות ובין שתי התרבויות. אחד הריקודים הראשונים שממחישים תחושה זו, יצרה קראוס בסוף שנות ה-20 עוד באירופה, והוא נקרא האורח המוזר. יש, זו תמונה אחת, זה הכל תמונות מאוד מאוד קטנות שנשאר עם זאתי. ריקוד זה הוגדר על ידי מנור כסמלה המסחרי של קראוס. איתו הופיע בגרסאות שונות באירופה ואחר כך גם בארץ. לדברי מנור, דמותו של הכנר המסתורי בעל המראה הסתני אשר הופיע באורח המוזר, הזכירה לרבים את פגניני. אותו כנר מפורסם שהיה בין הנגנים הנודדים באירופה בתחילת המאה ה-19, אשר ניצל את מראהו המוזר לטיפוח דימוי של בעל ברית עם השטן. קראוס תיארה את תהליך העבודה על האורח המוזר ואמרה שדמות זו הופיעה לה כחזיון. לדבריה, המחול האורח המוזר נוצר מתוך תחושה מסוימת של זרות, וכך אמרה ברעיון, איש לא קרא אותי למקום זה, ובכל זאת אני נמצאת כאן. לאחר שחדרה תחושה זו להכרתי, יכולתי לעצב את האווירה ביתר בהירות, להרגיש עוד יותר את המיקום והשייכות למקום. דבריה של קראוס מוכיחים שתחושת הזרות והניכור הייתה עבורה תחושה קיומית, שלא היה לה קשר למעבר בין זהויות, תרבויות ומקומות גיאוגרפיים. היא אפיינה אותה כאמן והתגבשה אצלה עוד באירופה. יחד עם ההכרה שתחושת הניכור והזרות לא הייתה תחושה קיומית, לא ניתן להתעלם מכך שתחושה זו התעצמה אצלה עם בואה לארץ. ריקודו של האורח המוזר נראה הרבה יותר זר ומוזר על רקע המציאות הארץ ישראלית החדשה. כך לדוגמה תיארה גורית קדמן את דמותו של הכנר באורח המוזר. דמות הכנר בתלבושת כמעט בסגנון הרוקקו, אדומה כהה עם תחרה לבנה ליד הצברון וחפתי מלמלה. רצינות תאומית הייתה בתנועת הכנר המסתורי, חסרת הומור ומלאת סבל. בדומה לסבל העצור המאפיין את מחולות הפלמנקו הספרדיים, המחולות הגברים המאופקים. ומתחת לקווים החדים פעפעה עוצמת רגשות כמעט היסטרית, והדמות הייתה מופיעה ונעלמת כחלום. ולא מבקר מוריס קראסו כתב בעיתון הארץ ב-1939, אורח מוזר זה, הבא כאילו ממרחקים, בפארק האדום שלו ובשרבולי המלמלה, מעלה את התקופות הנבוכות ביותר של המהפכה הצרפתית. בן יחיד זה, שנשאר בחיים ממשפחה גדולה, מניאק זה, שנפשו כולה מכורסמת, האם עוצר פתאום בסלקו את מסך הבמה זכר לאמונו האבוד, זכר לפמותי הכסף הגדולים הדולקים עדיין על שולחן המשפחה, הוא אולי לא ניצל מן המהפכה שהפילה חללים את כל מקורביו, אלא כדי להזכיר את האימה שהזכינה אותו. יהיו אשר יהיו מקורותיו של האורח המוזר, אין ספק שהוא אחד מהריקודים הרבים אותם יצרה קראוס עוד באוסטריה ואחר כך בארץ, שמושפעים מהתרבות האירופאית על כל גווניה. האורח שלבוש בסגנון הרוקוקו ושרגוליו מאותרים במלמלה, רוקד על רקע שרידי הרמון ישן ואולי בעצם על רקע שרידיה של התרבות האירופאית כולה, שבשנת 1939 כבר נדרסה ונרמסה בצורה אכזרית. פרשנות זו מובילה למסקנה שקראוס כמו חזתה את הנולד, ונתנה ביטוי חד וכואב לצד האפל שצמח בתוך ארצה, וזרה את הכוחות האפלים שכמעט השמידו כליל את התרבות שכה אהבה. אולי משום כך, וגם מסיבות אחרות, החלה קראוס ליצור בארץ יצירות חדשות, שחלקן כביכול היו מנותקות מאותו עבר שצילו הכבד היה בסוף שנות ה-30 כבד מנסו. בין אותם ריקודים חדשים שביטו את התרשמותה של קראוס מהארץ החדשה ומנופיה, ניתן למנות לדוגמה את ריקוד העמק שיצרה ב-1942, לצלילי היצירה העמק שכתב המלחין מרק לברי, אמו שיתפה פעולה באופרה העממית. ריקוד זה היה מעין פואמה שהציגה את חתונתם של זוג אוהבים על רקע נופי העמק הארץ ישראלים. ריקוד נוסף, שאיתו התחלתי את ההרצאה, אינו מחרוזת רשמי נוף ארץ ישראלים, שהיה מעין סדרה של... זה היו כמה וריאציות המרכזית, זה היה ערבית, לילה ושמש,
ולאלה נוספו כל פעם עוד ריקודים חדשים, למשל פולחן האש וכיס מרח, זה כל, בכל תוכניה זה קצת מופיע אחרת, שונה. ועוד ריקוד העמק התקבל בביקורות מעורבות, שחלקן הבליטו את, את המלאכותיות שבו, הרי שמחרוזת רשמי נוף ארץ ישראלים התקבלה באהדה רבה. מבין הביקורות, אני רוצה לצטט כעת במלואה את הביקורת שכתבה גולדברג על הריקוד, ביקורת שהיא לטעמי מעין שיר קטן. רשמי נוף ארץ ישראלי, כמה טוב שאין בהם אף שמץ של מזרחיות זולה. כמה יושר בריקוד זה. זו התרשמות של אדם הבא מן החוץ והנושא בתוכו געגועים לנוף אחר. הלחיים הכבדים של הערבית, הרקדנית איננה החליל ואיננה המנגן על החליל, היא מקשיבה לכל החליל. ערבית לירית ואהבה שקטה זו, והכאב שבה, ואהבה שבה, ורצון ההתרפקות שבה, וכאב הנחם. לא אקזוטיקה, ארץ ישראל שלנו, של דור המעבר, האוהב אותה והכואב אותה כל כך. ולילה מפואר ומקסים, על אנושי, והפחדים שבו, והדממה הכבדה במקצת. ומשום שאין בריקוד זה חנופה לארץ והסתגלות בלתי אורגנית, אפשר לעבור ממנה ללא פחד אל סונטה לאור ירח. כפי שציינתי תחילה, כאשר קוראים את דבריה של גולדברג על קראוס, לא ניתן לדעת האם היא כתבה ביקורת זו על עצמה או על קראוס. מתוך קריאה בביקורת עלה לנגד עיניי שירה הידוע של גולדברג האורן, שפורסם שנה לאחר הופעת המחרוזת של קראוס ב-1940, והוא מתאר את הנוף החצוי של המאגרים מאירופה. האורן, כאן לא ישמע את כל הקוקייה, כאן לא יכבש העץ מצנפת שלג, אבל בצל האורנים האלה כל ילדותי שקמה לתחייה. צליל המחתים היו היה, אקרה מולדת למרחב השלג, לקרח ירקרק כי הובל הפלג, ללשון השיר בארץ נוכריה. אולי רק ציפורי מסע יודעות, כשהן תלויות בין ארץ ושמיים, את זה הכאב של שתי המולדות. איתכם אני נשתלתי פעמיים, איתכם אני צמחתי אורנים, ושורשיי בשני נופים שונים. ייתכן שרק כותבת רגישה כגולדברג, אשר חוותה על בשרת כאב שתי המולדות, ידעה להבחן שבין רשמי הנוף הארץ ישראלים של קראוס, מסתתרת מציאות מורכבת יותר, שנושאת בתוכה געגועים לנוף אחר. את התהליך שעברה קראוס מכנה גולדברג הסתגלות בלתי אורגנית. ואכן, כשמסתכלים על לבושה של קראוס בתמונה לאלן, המתארת את החלק לילה מתוך מחרוזת הריקודים רשמי נוף ארץ ישראלים, מקבלים דבריה של גולדברג משנה תוקף. תמונה זו נראית קראוס כשהיא עטופה בבד כהה מכסה את כל גופה. ייתכן שהבד מבטא את תחושת הלילה, אך לא את המחנק של הנוף הארץ ישראלי. לדברי אנטול גורביץ', שהיה מעצב התלבושות בתפאורה של קראוס, היא אהבה לעטוף את עצמה בבגדים ובבדים כבדים כמעט בכל ריקודיה. התמונות הרבות שנשארות מריקודיה מבססות את דבריו. בניגוד להרבה אוצרות שפעלו בזמנה של קראוס כדוגמת האחריות אורנשטיין, אשר חגגו בבגדיהן את השמש ואת האקלים הארץ ישראלי, קראוס לא נטמעה לחלוטין בתוכו. הבד הכבד שמאחוריו הסתתרה ברבים מריקודיה, וגם בריקוד הנוכחי, שימש לחומה ומגן מהאקלים, מהנוף ומהתרבות, שהיו עד סוף ימיה קרובים ובה בעת רחוקים מליבה. כיום, קשה להוכיח את תחושת הכאב של שתי המולדות ביצירותיה השונות של קראוס, משום שאלו בניגוד לשירי היפים של גולדברג עבדו לבלי שוב. ברקע לקביעה זו מעדד באוזניים משפט שאמרה קראוס לחברתה חוקרת המחול ג'ודית ברין אינבאום, לעולם אל תדברי ואל תספרי על ריקוד שלא ראית. ולכן יצרתי מעין מצגת שבה מופיעות תמונות של קראוס ולהקתה על רקע השיר מכורה שלי שנקרא תחילה בקולה של גולדברג, ולאחר מכן הוא מתנגן לקולה של חווה אלברשטיין. השיר שבתוכו מתרבבים כמו רבים משיריה של גולדברג, דימויים ונופים משתי מולדותיה, חושף את אותו הכאב המופיע בתמונות השונות של קראוס. גם אם מצגת זו לא תשכנע אתכם, הרי שבאמצעותה אני מבקשת להצביע על המפגש הנדיר שהתקיים בין שתי היוצרות הגדולות,
שעל אף זרותן הקיומית להוויה המקומית, הם הצליחו ליצור יצירה חד פעמית שנגעה בנימי נפשם של קהלים רבים. יצירתן חשפה בצורה יפה ביותר לא רק את הנוף המקומי, אלא גם את הכאב שידעו רבים שנעקרו כמותן. אתם שומעים? אלף נוי עדיונה, למלכה אין בית, למלח אין כתר. ושבעה ימים אביב בשנה, וסגריר וגשמים כל היתר. אך שבעה ימים הברדים פורקים, ושבעה ימים הכללים זורקים, ושבעה ימים חלונות פתוחים, וכל קבצניים חומדים ברחוב ונושאים כגרונם אל האור הטוב, וכל קבצניים שמחים. מכורה שלי, ארץ נוי עדיונה, למלכה עם בית, למלך עם תתר, רק שבעה ימים חגים בשנה, ועמל ורעב כל היתר. אך שבעה ימים הנרות ברוכים, ושבעה ימים שולחנות ארוכים, ושבעה ימים הלבבות חיתוכים, וכל קבצנייך עומדים בתפילה, ובנייך בנותייך חתן קלה, וכל קבצנייך אחים. עלובה שלי, עדיונה ומרה, למלך עם בית, למלכה עם כתר, ורק אחת בעולם את שפחך אמרה. וגנותך חרפתך כל היתר. ועל כן אלך לכל רחוב ופינה, לכל שוק וחצר וסמטה וגינה, מחורבן חומותייך כל אבן קטנה על הקט ואשמור למזכרת. ומעיר לעיר, ממדינה למדינה, אנו דעים שיר ותיבת מדינה, לתנות גלותך הזוהרת. ארץ נוי עדיונה, למלכה אין בית, למלך אין כתר, לשבעה ימים אביב בשנה, וסגריר וגשמים כל היתר. אך שבעה ימים הרדים פורחים, ושבעה ימים הטלאים זורחים, ושבעה ימים חלונות פתוחים. עומדים ברחוב, ונושאים כגרונם אל האור הטוב, וכל קבצניים שמחים. מכונה של ארץ נוי עדיונה, למלכה אין בית, למלך אין כתר. רק שבעה ימים חגים בשנה, ועמל ורעב כל היתר. אך שבעה ימים הנרות ברוכים, ושבעה ימים שולחנות ערוכים, ושבעה ימים הלבבות פתוחים. וכל קבצנייך עומדים בתפילה, ובנייך בנותייך חתן וכלה, וכל קבצנייך למלך אין בית, למלכה אין כתר, לקחת בעולם את שבחך המלך, וגנותך חרפתך כל היתר. ועל כן אלה יכול לחוב מפינה, יכול שוב לחצר וסלטה,